שלום, אני יואל אבוקסיס, אני לומד כאן במקיף עמית, בכיתה י' ב' 5. אהלן, אני אביב, אני לומד במקיף עמית. קוראים לי עמית, אני בכיתה י' א' ואני במגמות פיזיקה, כימיה וערבית. ואני אסתר מכיתה י' ב'. הקיץ הזה היה קשה בגלל שהיינו בבידוד, אז בקיץ היו לנו את הבגרויות והיה ממש קשה לעשות אותם, כי היינו צריכים ללמוד אליהם מרחוק. אתה לא יכול לצאת לפגוש את החברים שלך פתאום, אתה לא יכול לשחק כדורסל, כדורגל כמו שאתה אוהב וזה. לוואי ויכולתי לנצל את הקיץ יותר. היו פתאום עליות בנדבקים וההורים בקבוצת סיכון. אתה מפחד, אתה... כשאתה עם חברים אתה בלי מסכה, אתה זורם יותר, כאילו שום דבר לא מפחיד. אבל אתה לא יכול לא לפחד. אתה נכנס בשער, פתאום המורה עומד בשער לשים מסכה. מבקשים מאיתנו לעטות מסכות בכיתה ובעצם לשמור על ההנחיות. כל אחד יושב בשולחן נפרד, מרחק של 2 מטר. הלימודים השנה הרבה יותר מאתגרים, כי אנחנו לומדים גם מקרוב בבית ספר וגם בטימס במחשב, ואנחנו צריכים ללמוד הרבה לבד, לדעת שעכשיו זה הזמן שלי לשבת וללמד את עצמי, אין אופציה אחרת. ההורים שלי הם בקבוצת סיכון, אז אני מפחדת שיבוא איזה ילד שהוא חולה ואז ידביק אותי ואז אני אדביק אותם. החשש שלי זה שאני לא אהיה מספיק מרוכזת בשיעורים, כי כשאתה בבית לומד, זה לא כמו בשיעור. אתה צריך לסמוך על עצמך מאוד ולהגיד לעצמך, אני עושה את זה בשביל עצמי ולא בשביל המורה שיושב בצד השני בבית שלו. הקושי הכי גדול שלי זה יותר כמו פחד שיהיה פתאום את הסגר הזה ונאלץ להמשיך ללמוד מרחוק. בגלל שהתקלקל לי המחשב בבית, אז היה קצת מאתגר ללמוד דרך הטלפון, זה מה שהייתי יכולה לעשות, והמסך הוא הרבה יותר קטן, ממחשב פחות רואים טוב את המורה, פחות גם אפשר לשמוע. היה לי חששות שאנחנו לא נספיק את כל החומר לבגרויות, בגלל שאין לך את המורה לידך, ואתה בעצם לומד למידה שהיא די עצמאית. היה לי נורא קשה, כי לא ראיתי את המחנכת שלי פנים מול פנים. ונכון שדיברתי איתה בטלפון ובסמסים, אבל... זה לא אותו דבר. להיות קרוב למורה זה נותן לי יותר מוטיבציה בכלל להמשך. אני מאחל לעצמי השנה שאני אהנה כמה שיותר עם החברים ואצבור כמה שיותר חוויות, לחיות את החיים. להצליח בבגרויות ושיהיו לי ציונים ממש טובים. להתגייס לצה"ל וליחידה שאני רוצה ולתת את הטוב ביותר. להצליח בבגרויות ותוך כדי גם ליהנות ולא לאבד את עצמי בדרך.